אנחנו באמצע קידוש החוידיש בספר החינוך, מי צד דלת, אנחנו בדיוק הפסקנו את זה. שמי יכול לקדש את החודש רק סמוך בארץ ישראל? רק סמוכים. אז הוא שואל, ואם תשאל, אם כן, איך אנו עושים היום שאין לנו חכמים סמוכים? נו, דה, דה, שכך קיבלנו שרבי הלל הנוסי, בנוי של רב יהודה הנוסי, שהוא גודל. אה, רבי הלל הנוסי. כן, כן. אמרת שאתה... זה לא הלל הזו, כן? זה הלל הנוסי. כן. ובנוי של רב יהודה הנוסי, שהוא גודל בדוירו ונסמך באורץ, והוא החוכם. הוא תיקן את הלוח של ה-18 שנה שאתם הראתם לי, שכל 18 שנה זה חוזר על עצמו. היום כבר לא צריך לוח, היום כבר יש לוח של 18 שנה? הוא החוכם של תיקנון וחשבון ואיבור, הוא קידש חדושים, ואי בהרשונים העצידים לא בוי, עד שיום וליאור, ועל זה אנו שמים לכם היום. היום יש לנו את הקידוש של הלל. רבי הלל הנוסי. כן, כן, זהו זה. אמרנו. נו, זה שאמרנו. זה שאמרנו, הוא על דעת הרמב״ם זכרונו לברכה. הרמב״ם? מה שהוא עשה את המצווה הזאת. אבל והרמב״ם זכרונו לברכה, יחשוב, קידוש החודש מצווה אחת, ועיבור השון היא מצווה אחת. אז יהיה מיותר? הוא עושה מוריד אחר. זה המחלוקת של הרמב״ם. יש מחלוקת. בטח. לגבי תרי"ג המצוות, לא כולם מסכימים. יש רמב״ם, יש רמב״ן, יש חינוך, יש רס"ג. בטח. זה לא משהו שמסכימים עליו הכל. אז יש איזה כמה שיש מחלוקת. בטח. יש דברים שיש הסכמה? כנראה הרוב הוא הסכמה. מתי שבלנדע נמד ציב המצוות לרמב״ם, שם יש גם את הרמב״ן שחולק. זה חינוך. אנחנו לומדים שיטת החינוך. לא, עכשיו זה היה שיטת הרמב״ם. הוא אומר, מה שכתבתי זה כתבת הרמב״ם, הרמב״ם חושב את זה. וראיו יסוף בספר המצוות שלו, וכן בעל הלוחץ גדול לויס, גם כן פוסק. והפוסק המוירה על מצווה עשו עיבור, כלומר, שנחשו והתקופויס, כדי שנעשה המויד למזמן הקבוע להם, מאיפה יודעים את זה? הוא ושומרתו עשה חוקו הזויס למוידו, וכן שומר עשו חודש עוביב, כמו שאומרנו, צריכים שפסח יהיה בחודש עוביב, ואם לא תעשה שנה מעוברת, אז פסח יהיה בחורף, לא. זה, עכשיו משורו של המצווה. משורו של מצווה זו, כדי שיעשו ישראל מויד עשו זמנו, שהשם יסבורך, ציבו לעשו את פסח בזמן שעטבו באוביב, כמו שקוסוב, שומו ירז חודש אוביב ועשיסו פסח לשם ולכחו, וחג הסוכו יסמצח אתכם בזמן אוסיף, כמו שקוסוב, וחג אוסיף תקופה ששונו, ואילו לעיבור השונים, אם לא עשית העיבור, יבוא ימי, אני משלה בזמן עם אלו. למה, למה? לפי שישראל מחשבים חודשיהם ומיידיהם למי ישנס הלבון. ישראל מונים ללבנה. 354 יום, לעומת 365 ורבע. חשבים שינון דלת יום, הנה, זה מה שאומר. חי שויס. כמה 300? 364. 354 יום, חי שויס, טוב טוב עם רוב חלוקים. ואי חסירו משנת החמו, השנת הלבנה חסרה משנת החמה, יוד יומים, חופה לשויס. 11 וחצי שעות בערך. ריש דלת חלוקים, סימן יחר רד. וביש להטבו איזה הפירויס בקוי חושב שם. שאומרים כאילו שהחודש תמיד אומרים, המוידה דיה, בידי בשעה הזאת, וככה וככה חלוקים. מה זה חלוקים האלה? הנה חלוקים, מבינים. תזה זה אומר בראשונה, שיש לפעמים שעושים עוד שנת העיבור רק מהחלקים האלו. זאת אומרת שהחלקים האלו פעם ב-30 שנה, זה מצטרף כבר לשנה. זה משבש משהו. ועושים שנה מעוברת רק בגלל זה לבד, כך הוא מעצרים. נמצא שאילולה איבור שלו משהו בו ישנות הלבון ובשנות שחמו לא יובה הפסח בזמן אוהבים ועשו כעת בזמן האסיף ונתקן הדובו לאוסיף בגדול להדור, למה? לפשוי יחוך בגדולו גם יום הוא כמנו יבוד המקרא השונה בטבוס ואירועו למו ישראלו מה הוא אומר? הוא מסביר למה הם צריכים לעשות את זה ולמה עשו את זה למה עשו את זה כדי ולמה הם לא מישהו אחר למה שהם חכומים הם מבינים אם צריכים להבר או לא אבל סתם אנשים לא יודעים מזה דיני המצווה, כגוי נחקיר הסיידוס החוידה, שכם לחקור אותם. ויהיו מעידים לפעמים, מאיימים עליהם, של לעשות ראש חוידש. מאיימים עליהם? למה? תגידו שראיתם. מי מאיים עליהם? בזה. מה פורש? שאם הראש חוידש, אם יצא למשל, הגמור בראש חוידש. כמה שמאיימים עליהם? רוצים שהם ישקרו? שיגידו שהם ראו, כן. למה? למה שאחר כך... יום כיפר יצא ביום ראשון, יום כיפר יצא ביום ראשון. לא יודע, הם רוצים סתם ש... לא יודע, זה לא סתם, זה לא סתם. הגמור אומרת, תלוי, אם הם ראו... מה, שהבית-דין אומר להם... נלמד ראש השונה, כן, בעזרת השם. הגמור אומר ראשונה. שמה מוזר. זה לא מוזר, הגמור מדברת,
אם הם כן ראו, והם שיגידו שראו קודם. שיבוי משטח, אויבר, איזה מר בלך קורס העדים. ובזויר בדרך השם הוא ילמודו לשקר. אז מה אתם אומרים, שילמדו לשקר? שהם שקרו? אתה אומר, טוב, זה נלמד בעזרת השם בגמור בראשון ולא ינדע. נראה, ודין חילול שבת בידו זו כיצד, אתה יודע שמותר לחלל את השבת. על מה? על זה, על העדות, לבוא להגיד עדות. מה? אה, לנסוע בשבת? לעלות על מונית? על מונית. ספיישל. לבוא לבית דין בירושלים, סנהדרין. ראינו את הלבונה. למה? למה שזה... לומדים את זה מפוסי. ועל מה מעברין את השנה, ועל מה אי מעברין אותה, ואיזה חודש היו מעברין, והוא עוד כמו שדור שהוא זוכן לרוחה, ושאומרתוס החוקה הזו אסלמו ידו, מלמד שאין מעברין את השנה, אלו בפירק הסמוך למו ידו. ושאומרתוס את החוקה הזו אסלמו ידו. זה דרושה. ואוי דור שהוא זוכן לרוחה בפוסק זה, מניין שמעברין את החודש, אלו ביום, לא בלילה, תלמודי מה מיום עם יומים, רק ביום מותר להעבר. בלילה אי אפשר. אי אפשר. למדנו משהו, אם אתם זוכרים, אם לא טועה בראש השונה, שאם היו מגיעים אחרי 12 בצהריים, כבר היו... זה מתקון אז רבי יוחנן בן זכאי. אתם זוכרים משהו? בטח, בטח, בטח. גם שפעם קלקלו הלווים בשיר, וטעו, אז החליטו שלא מקבלים, נכון? ואוי דור שהוא זוכרנו למרוכה, לחודש השונו, חדוש עם התומכה של ראשון נביאי, התומכה של יומן. ימים, לא, רק חודשים שלמים. ועוד אומרו בעניין זה, חודש יומן. יומן התומכה של חודש, ויהיה התומכה של שויץ. יום שלם, אפילו המוילד נהיה באמצע, לא אכפת לי. ויש הפרוטו מבוארים במסכת ראשון השונה, ובראשון של סנדור, ובברוכס כמו איקין. עד כאן למדנו את המצווה, עוד לא גמרנו, ונויגס בכל מוקוים. ובכל זמן... לא! כן. אמרנו שלא בכל מוקרים. מה זה... אמרנו שרק בארץ ישראל, שבבוא ואי אפשר לקדש את החוידש. כן, אבל... שלא ברור. כן, בארץ ישראל. בארץ ישראל. למדנו הרבה מתחלה, אתמול, סמוך בארץ, ואי אפשר, לא סמוך אי אפשר. אבל למדנו אתמול, שאם הוא תם בתחוכם גודל, שלא יגישיר כמותו בארץ ישראל... אבל הוא לא מדבר על זה עכשיו, הוא כאן נוסח שלו לא ברור. נכון. נכון, הנוסח שלו קצת קשה, למה אמר נגד... הוא חותר את עצמו מה שאומר בהתחלה. נכון, אתה צודק, אתה צודק. רק זה יהיה תירוץ, אבל למה זה האורך? נכון, אני צריך לנגד בארץ ישראל, נכון. ובכל זמן שיהיו לנו חכמים סמוכים בתנועים שכוסבנו. זה כן, חכמים סמוכים אמרנו. ובכל זמן... אז זה לא קשה. כי הוא מסביר שזה רק אם יהיה לך חכמים סמוכים. כן, אבל למה אמר בכל מוקר? אפילו יש לך חכמים סמוכים רק בארץ ישראל. לא, הוא אומר, בכל זמן מוקר ובכל זמן, אבל שיהיו לנו חכמים סמוכים. אז זה גם לא בכל מוקר. בכל מוקר לא מטורל. בכל מוקר זה רק בארץ ישראל. בכל זמן כן, אבל בכל מוקר לא כל כך מטורל. כן. ואוי ורולאו, ולא יעשו, אם הוא עבר ולא עשה. אם הוא חכם משורו הוא לא ביטל עשה. מה זה אוי ורולאו? מי עבר עליו? בזמן לא עשו עיבור החודש. מה זה לא עשו? הם יעשו? הם לא עשו. מה אתם שלא עשו? הם לא קידשו את החודש, הם לא קידשו. אבל יש איזו תקופה מסוימת שאם מגיע, אז מה? הם לא קידשו, הם לא, הם לא, אם הם לא יעשו זה לא יהיה. הם צריכים להגיד לנו, הם לא, זה לא נהיה. אם בזמן לא אומר, זה לא נהיה. אתם אמרתם, אבל שאם עובר 30 יום, 31 יום, כן, אבל צריכים לקדים, הם לא מקדשים. הם לא התכנסו. הם לא התכנסו. מה הדין? הוא ביטל עשה, ועון שגוד מועד, שגורם כלכלם רדויס. ואח שובה מנסינו, שאינו נמאבים שונים על פסמוכים, אז אנחנו נושאים לכם בחשבוננו על החשבה המקובל, ורביל אל כמו שאומרנו. זה נגמר מצוות. כן, יש לנו שחית הספסח עכשיו. זה כבר מאוחר להיום, זה כבר מאוחר. זה דופן לבנות, נו? לא דופן לבנות. זה כבר סגרוי זה מצוות, סגרוי זה... למה? קצר. ממש קצר. לא אכפת, למה? למה? הייתי קצר. בסדר. מצוות שחית הספסח. מצוות. רגע.